מה יש לך? מזל טוב דודו, מזל טוב. איך אתה אומר? אני פה אח שלי. מה אתה אומר? בוא תשתה משהו. קח שתה. לא, אני דואג, אני אומר שלי. לא, אני רציני. שתה. בוא נשתה. יאללה. יאללה. מזל טוב. יאללה. איזה סאק לחרפה! מה יש לך גילה? מה מתאים? תראה מיקי! בוא'נה, אחי, אתה משהו רצח, גילה! בוא הביתה, בוא. סתום. דפוק הזה, אה? אחי, אני לא מתכוון ללעוג עכשיו, אין מצב. מה נראה לך, מי נהג? איזה אחי, אני מסטול רצח, באמא שלך לא נוהג. כנס, מה אתה ציני? מה אתה רוצה לדפוק אותנו? לא דופק, דופק, אני מסביר לך, אני לא יכול ללעוג. אתה הכי ניבושיון! I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. תיסע! תיסע כבר, מה, אתה לא מבין, תיסע! מה, שפוקים? דרסתי אותה, הרגתי אותה! תיסע, יא מפגר! לא נוסע, לא נוסע פה! אין פה אף אחד! נו, בגלל זה תיסע, שאף אחד לא ימצא אותה! וואלה, אתה עושה תיסע! תיסע! ועכשיו מעליו יש צינור ענק שמכסה איש קטן מנותק שלא אכפת לו מכל מה שיהיה בים של מטר מושלם את האדרנלין שבדם לא נצליח אף פעם להסביר את הכחול הגדול. איך יכולת לעשות את זה? השארת אותי לבד, מדממת על הכביש, חסרת אונים, עזב מוות. אתה רצחת אותי. לא, אני לא התכוונתי. אני מצטער. בבקשה תסלחי לי. תסלחי לי. אני לא יכולה לסלח. רוצח. לא! רוצח! רוצח! מה, אתה אידיוט? מה, אתה לא רואה לאן אתה הולך? סליחה, לא שמתי לב!
תומר, מה קורה איתך? איפה אתה? אני פה. אתה לא פה. אתה בקושי בא לבית ספר, אתה לא נמצא איתנו, אתה לא עשית את המבחן היום. מה לעשות? זה לא עובר עליך. מה, עובר עליי? איפה קרקתי מישהי? היא מתה. זה מי שישנה את זה. אומץ להודות אפילו לנו. פחדנים? זה מה שאנחנו פחדנים. אם זה כל כך קשה לך, איך למישהו שיעזור לך? תעשה עם זה משהו. כן, למי בדיוק? לא סיפרנו לאף אחד, שכחת? מה אתה עושה את החיים קשים? יש את המרכז הזה ליד הבית שלך, של מישהו שמת להם. לך לשם. כן, ומה אני אגיד להם? תשמעו, הרגתי מישהי. ולא סיפרתי לאף אחד, לא תספרו. לא יודע, תמציא להם איזה משהו, תגיד אח שלך מת, לא יודע, תמציא איזה משהו. תומר, טוב שבאת, בדיוק התחלנו. אוקיי חברים, היום מצטרפים אלינו שני חברים לכאן, תומר וגל.